קודם כל, נעים מאוד, אני מארח סוף סוף את עמית מס, שעמית מלווה אותנו, לדעתי מהיום הראשון את אקוהול, נכון? ממש, מהיום הראשון. כשהתחלנו רק, אני חייב, זה סיפור שאף אחד לא מכיר, כשהתחלנו רק את אקוהול, כי לא הכרנו אף אחד מהיזמים הגדולים, הכרנו, אתה יודע, מעט מאוד. אמרנו, איך נחדור, איך נפצח את השוק הזה, ואיך נסביר ליזמים מה אפשר לעשות מבחינת אדריכלות, ואז התחברנו לעמית. אני זוכר, ארי מתידר. ארי בכר. עם טלפון, ארי בכר אמר לעמית, יש לי פה שני חבר'ה גאונים, סע תראה מה קורה שם. נכון, ובעצם ואז בעצם אתה באת, ופתחת לנו את העיניים, כי אתה באמת בגבוה, כאילו מבחינת אדריכלות, ועשינו יחד איתך, אני חושב, איזה 10 או 15 פגישות עם כמעט כולם, וכאילו זה ממש הכניס אותנו לשוק, והכניס אותנו ללהבין בעצם מה קורה במשולש הזה, כאילו איך מפצחים את האירוע הזה. את האירוע הזה של אדריכל, יזם, קבלן, וזה עוד היה בשלב הראשון שלא היה כלום, אני חושב שגם יש עוד הרבה מאוד דברים שאז רצית שעוד לא הצלחנו להגיע אליהם, שעוד לא מצאנו את הדרך. אני לא יודע אם זה את הדרך כמו את הקבלן האמיץ ואת היזם האמיץ שילכו על זה, אתה יודע, זה כאילו, אנחנו, תקשיב, הבעיה הגדולה ביום יום שלנו שגוררים אותנו לסטנדרט. מורידים אותנו למטה, אתה יודע, דוחפים לנו את הראש חזק לתוך האדמה. שהמשחק, נכון, אבל אתם נפלתם לי כמו פרי בשל, כי אני אדריכל כבר הרבה שנים, לא, ממש הרבה שנים, רואים, אני כבר, אין לי שערות על הראש. בסדר, גם לי אין שערות על הראש, ואני עוד לא אדריכל בכלל. אתה מתקרב לאירוע הזה, אבל אני תמיד, מהיום שהתחלתי להתעסק במקצוע הזה, או הפך להיות שליחות, זה הרעיון באמת לתעש. זאת אומרת, אני מהיום הראשון שהחזקתי עיפרון, חשבתי איך אני מתעש. אבל למה אני מתעש? כי אתה יוצר סביבך אנשים איכותיים, אנשים מקצועיים, כי אתה מתעש, אתה חייב שהכל יהיה מתויק ומסודר ומאורגן מראש. וכשהרמתי את הטלפון, אמרתי, אם יש לנו פה איזשהו אירוע של מחדש את שיטת ברנוביץ' הידועה, ושכולנו, כל אדריכל מזדעזע שהוא מקבל את האירוע הזה. הוא שומע את הטלפון ואומר לו, תעשה לי ביד ברנוביץ', כן. אתה מקבל, רוב הפרויקטים שאני עשיתי בחיים, הם לא נגעו, מעט מאוד נגעו, אבל גם שהם נגעו, הצלחנו להוציא אותם, הרי מה אתה רוצה בתור אדריכל? להוציא את הבניין מהאנונימיות שלו. זה המשחק בסוף, שלא יהיה אנונימי. אייקוניות. האיקוני בסוף, אם אתה מצליח מאוד, זה דיון, כן? אנחנו נדבר על זה קצת, אם תהיה לך זמן, איך אתה עושה בניין איקוני, אבל החוכמה זה להוציא אותו מהאנונימיות שלו. וברגע שדיברתם על האירוע הזה של להחליף את הברנוביץ', זה בעצם דבר הראשון, זה להוציא את הבניינים האלה, שאנחנו רואים אותם כמו פטריות אחרי גשם, מהאנונימיות שלהם. אתה משקיע כזה מאמץ גדול, ובסוף אתה מקבל בניין ליד בניין, שנראים אותו דבר, כאילו קופי פייסט. שכפול גנטי כזה, אחד של אחד, כן. ואנחנו יודעים כמה מאמץ השקיעו באירוע הזה, ובסוף זה נראה לא טוב. אני למדתי בשנות חיי המקצועיות, שבסוף, אחרי אירוע כזה, שהוא לפחות 4-5 שנים כל כזה אירוע, בסוף כולם באים, מסתכלים יפה לא יפה. זה מטורף, כן? לא זוכרים את הריבים, את הוויכוחים, לא זוכרים שאמרו לך אין כסף, אין תקציב, תעשה בזול, זה בסוף יצא אשמתך שזה לא יפה. לא זוכרים, יפה לא יפה, זה אירוע מטורף. אז נורא שמחתי מהמפגש הזה איתכם, וגם מצאתי אנשים באמת אינטליגנטים שיודעים להוביל את המהלך הזה, ומאז אני קצת ככה מלווה אתכם כמה שאפשר. נכון, השאלה היא, תראה, בשנתיים 3 האחרונות קורה יש איזשהו דיסוננס, אני אסביר לך מה הדיסוננס, הדיסוננס הוא שכרגע לא מוכרים דירות, אתה יודע, בשנתיים 3 האחרונות, ומה שאנחנו נתקלים בו בכל הפרויקטים, בעיקר שאנחנו מקבלים, זה איזשהו רצון מאוד גדול של היזמים, להוריד את הדוח אפס, כמה שיותר פשוט, כמה שיותר זול, וכל פעם שאנחנו מנסים, גם בתוך אקוהול, זאת אומרת, אם נגיד עריכים 1.20 על 60, זה הסטנדרט שלנו, שאני מנסה טיפה לפרוץ את המעטפת הזאת, ולהגיד להם, תשמעו, בואו נעשה 2 עריכים לגובה בקומה, ולא זה, בואו ניקח עריכים 1.80 על 80, אני בסוף היום נתקל באיזשהו חומה בצורה. אתה יודע איפה הבעיה? נו. אני אגיד לך איפה הבעיה, אפשר לפתור את זה בקלות. אוקיי. אני מסתכל על זה בשני כובעים. פעם אחת, הכובע של הוועדות. אנחנו נתקלים ביום יום בוועדות מקצועיות. תוכניות עיר, טאבה, אתה שומע טאבה כל יום בבוקר, יש טאבה אושרה, טאבה לא אושרה, מהלכים טאבה זה 3, 4, 5 שנים, תכנן טאבה.
עכשיו בטאבה, מה יש בטאבה? יש זכויות. נכון. תכסית, הכל בסדר, אבל בסוף הכלי הנדל"ני הזה שנקרא טאבה, זה זכויות בנייה. נכון. עכשיו אני מלווה הרבה יזמים, עכשיו מלווה אותם בצורה מקצועית, מלמטה נדבר על זה בהמשך, איפה אתה יכול להזיל את הדוח אפס, אבל טאבה זה אחד הכלים, בכלל לפני שמגיע יזם למשחק הזה, לתת לו אופציה למגרש להרוויח כסף. היום כשאתה פותח טבעות ואתה קורא אותם עם היזם, אתה תקן 21, אתה 20% רבע, כולם לחוצים על השקל. ואתה רואה את זה גם בתכנון, ובלחץ של היזם, הברוטו נטו פתאום הופך להיות אירוע מאוד דומיננטי, אם זה 16% או 22%, אתה מגיע לרמות של שיחה של באמת אחוזים בודדים של ברוטו נטו, ואתה רואה שהוועדות האלה... אתה רואה את זה בכל הבניינים היום, את המסדרונות הצרים בקומות, את הלובעים המיניאטוריים. הם כביכול יושבות על היזם, שלא ירוויח, ואם הוא ירוויח, שירוויח בדיוק מה שמותר. עכשיו, איפה הבעיה? זה פוגע בעיקר אדריכל. אתה מגיע לדיון עכשיו על חזיתות, או על חללים איכותיים. זה פוגע בדייר, פוגע בכולנו. הם לא מבינים מה הם מקבלים. תקשיב, המוצרים שהדיירים האלה מקבלים, אני נכנס, הרי אנחנו רואים עשרות פרויקטים. עכשיו זה פשוט, הרי תחשוב שאותי ועדה, אתה יודע, יש מה שנקרא, מי שמכיר, טבלה 5, טבלה 5 זה טבלה פשוטה, שיש שם זכויות בנייה, מספיק שמוסיפים עוד שורה, בסדר? ליזם תהיה אופציה, או להוסיף 2,000 מטר מרובע זכויות בנייה, בתנאי שחזיתות, שיפור תכנון, חזיתות, לאדריכל יש את האופציה לבקש ולהחליט לשפר את האירוע הזה, ושהיזם ירוויח. מה הבעיה שהיזם ירוויח? כולנו נרוויח, זאת אומרת, הרחוב, החלל, העיר, הדייר, כולם ירוויחו, אבל איפה זה מתחיל? בוועדות, אני רואה ועדות שמרפסות, אתה יודע, מרפסת, 12 מטר חס וחלילה, 20 מטר מרפסת, אתה יושב על המטר המגוחך הזה, ועל תראה כמה זה פשוט להפוך את האירוע הזה, להפוך כלכלי. אני לא רוצה להכליל, אבל בוועדות, תשמע, אנחנו נתקלים כל היום בוועדות, אנחנו כל היום בעיריות, ויש כמה עיריות שיש כוח אדם מאוד מקצועי ואיכותי, ויש מילים באמת רק שבחים להגיד, אבל רוב המקומות האלה, אתה נתקל בכוח אדם, הרי בסוף היום, העובדי ציבור שמאחראים על הטאבה, המשכורות שלהם מאוד מאוד נמוכות יחסית לשוק האזרחי, והאנשים המוכשרים לא רוצים לשבת שם. ואז מקבלים בסוף היום, בחלק מהמקומות, הדין, כי אתה יודע, כי אנחנו עובדים איתם ביום יום וזה, אתה מקבל פקידים. נכון. שלא עם הבנה טכנית נורא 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 נמוכה. נגעת בנקודה מצוינת, תשמע, אני יושב, תראה, אני כבר 30 שנה אדריכל, יש את בלו, פרויקט בתל אביב של מוצלח, יש רביעיית פלורנטין, ויש מגדל הזהב בחולון, מי שמכיר, זה הכל, דרך אגב, הכל תיעוש, אם תרצה לשחק להבין מה עשה את זה כזה פרויקט טוב, זה התיעוש שלו. ברור. פרויקטים האיקונים שיש בכל רחבי הארץ, אני מגיע לפעמים לכאלה ועדות, כן, שאני שנים עושה את זה, יושבים לידי מולי אנשים שהם 2 ניסיון, 3 שנים ניסיון, שאצלך במשרד היו סטאז'רים, אצלך היו סטאז'רים. לא מתקבלים אליה למשרד, לא היו עוברים רעיון, אני אומר לך בכנות, לא היו עוברים רעיון לשבת אצלי במשרד, בסדר? אני עכשיו יושב מולם, והשיחה היא כל כך נמוכה, וכל כך רדודה, שאני לא מצליח בכלל לתקשר עם האנשים האלה, והם קובעים. עכשיו, אני רואה הרבה אדריכלים שנתמים, ולא מוכנים להתגבר על האירוע הזה. הם לא מוכנים לעמוד מולם. דרך אגב, אני עכשיו הפסדתי פרויקט גדול, עם חברת ניהול מאוד גדולה, רק בגלל זה, שאני לא הייתי מוכן להתפשר, מול האנשים שעמדו מולי. תקשיב, אנחנו היינו, אני חייב לספר שתי אירועים מההקשר הזה. אירוע אחד עם משרד אדריכלים שאתה מכיר, שהאדריכל רב עם אדריכלית עיר ברמה של פיצוץ קם מהפגישה, כי היא החליטה שלא יפה האפור פה, וכן יפה האפור פה, והיא רוצה עוד אפור שם, והחלוקה לא יפה. עכשיו, את אדריכלית הפרויקט? כאילו, מי מינה אותך? את יכולה לתת, יש מגבלות בטאבה, אבל את לא נהפכת להיות אדריכלית הפרויקט. בעולם, באירופה, הייתי בספרד, זה נפח. העירייה נותנת לאדריכל נפח, ותעבוד בתוך הנפח הזה, או יש נגיד חומרי גמר מאושרים לא מאושרים, אבל אתה לא יכול לבוא ולהגיד לאדריכל, לתכנן לו את האדריכלות בתור הפקיד בעירייה, ונהיה פיצוץ, ואנחנו היינו צריכים להיות מגשרים בנושא הזה. ונושא אחר, מחר יש לי פגישה, בסדר? באחת מהעיריות הגדולות בארץ, עם אדריכל עיר שרוצה גרנית פורצלן, אבל מאשר מותג אחד. ואני לא מצליח להבין, ולא הצלחנו להבין בשיחת... מה זה מותג? החומר על היצרן שיבין... יצרן אחד. מאיפה הוא מבין? מאיפה הוא יודע? והוא לא מבין, לא הצלחתי עוד להבין, מחר אני צופה בפגישה, אז אני אולי אבין. איך זה, זאת אומרת, אתה נתקל בכוח אדם. עכשיו תראה, בסוף היום
מי שאוכל אותה זה הדייר. כי אני מסתובב בפרויקטים האלה, והצורך, קודם כל, אתה יודע, כולנו אומרים, הדירות החדשות נורא קטנות, וזה נכון, הן פיציות. הן פיציות, חדרים של 7-8 מטר, אתה לא מבין איפה חיים שם. וזה לא רק הדירות פיציות. בגלל הלחץ הענקי הזה של הברוטו נטו, החללים הציבוריים מזעזעים, אתה נכנס לפרויקטים של רבי קומות, של 20 קומות, עם מסדרונות 90 סנטימטר כאלה שאתה הולך בהם, אתה יודע, חנוק קלסטרופובי. הדירות מזעזעות היום, אתה לא יכול לחיות בדירות האלה. לא יכול לחיות. זה נורא, אני עושה מאמצים ענקיים כדי שהדירות, אתה יודע, כולם אומרים וואו, אף אחד לא מבין מה זה הוואו הזה, אבל הוואו הזה זה חלל שהוא עשוי נכון. אתה נכנס לחלל, רוב הציבור דרך אגב מזהה אותו בלי להבין למה. כן. עכשיו אתה היום לא קורה שאתה נכנס לדירה ואתה אומר וואו, שמעת מישהו שנכנס ואמר וואו, אמר לא זה בסדר, יופי זה בסדר, אבל זה מאבק עצום לגרום לדירה. למכור השבוע דירת 3 חדרים 58 מטר, 3 חדרים, 3 חדרים, 3 חדרים, אתה יודע. אתה מבין שזה טירוף, אבל איפה זה מתחיל? בטבעות, זה מתחיל בטבעות ובאנשי המקצוע למעלה שיושבים ולא מבינים את האירוע הזה, הם לא מבינים את האירוע הזה וזה משפיע על כולנו עד למטה. אבל הבעיה היא גם, אתה יודע, זה גם הדיירים, לצערנו הרב, הם לא מבינים מה הם קונים, כי הרי מה עושים? הרי אתה יודע, אותם אנשי מחירות, אותם יזמים שהם אחלה, אבל הם כדי חייבים למכור את הדירות. הוא מציג לדייר תסריט, כאילו, תסרטו את הדירה, הדייר לא יודע לקרוא את זה, עכשיו מה עושים? אתה יודע, את המיטות באוטו, אתה יכול להקטין, זה לא בסקייל. אני נדע מזה, דרך אגב, לא בסקייל, אתה יודע, אתה לוקח סרגל קנה מידה, המיטה היא 90, אתה יודע, מצוירת מיטה זוגית. אבל זה יזם שהוא רמאי, בסדר, אוקיי, יש גם כאלה, אבל רובם לא כאלה, אבל יש כאלה שבאמת מרמים גם בקנה מידה, אבל אני מציע לא יתקרא בכלל לאנשים כאלה. אבל אני חושב שזה באמת מתחיל מהתקציב, הזכויות, ולשמור על רווח קבלני של 20%. מפה זה מתחיל האירוע הנוראי הזה של אדריכל ויזם. עכשיו, דיברת על דוח 0. דוח 0 אפשר לשפר מאוד היום. אני רואה את זה בהמון פרויקטים שלי, גם לא שלי דרך אגב, של יזמים חברים שלי. חניונים למשל. במקום את הכסף להשקיע בחזיתות, היום יזמים הם לא יודעים. הם לא מבינים כמה כסף. לא מספרים להם. אני גם היום עושה, יש לי יזמים שאמרתי, חבר'ה, בואו נבדוק לכם, יש להם פרויקטים, יש להם כבר יותר בנייה. לא כלכלי, לא יוצאים לדרך, כי לא כלכלי. אני בודק, עושה דיזיין מחדש על החניונים שלהם, ואני מגלה שאני יכול להוריד קומות שלמות לחניון. עכשיו, היום, אדריכל היום, שלא מבין שחנייה זה 200,000 שקל למקום חנייה, כפול 10 זה 2 מיליון, כפול 40 זה עשרות מיליונים. היום אתה יכול, על כל פרויקט שהוא לקראת היתר בנייה, לשפר אותו ב-30%. עכשיו יש לי 3 כאלה שבמקרה של חברים, נגעתי, החזרתי לדוח 0, בין 30 ל-40 מיליון שקל, בתכנון יעיל של חנייה. עכשיו זה אני תולה באשמה באדריכלות, באדריכלים, אני חושב שהאדריכלות זה מקצוע מאוד רציני. זה לא, אתה יודע, בשנות ה-50 הגיעו פה אדריכלים ממזרח אירופה, וראו את עצמם יותר ציירים, אומנים, ואז מה שקרה, שנכנסו לחור הזה, נכנסו מנהלי פרויקטים. והאדריכלים ראו את עצמם יותר, אתה יודע, חזיתות, יותר אומנים. ואני למדתי במקום אחר, למדתי משרדים שעבדו באנגליה, וקצת בספרד, אצל ריקרדו בופיל, ואז אצל פרנגר, הבאתי כמה זה חשוב וכמה זה רציני המקצוע הזה. והאדריכלים השאירו מקום להמון אנשים אחרים, להיכנס להם לתכנון. תשמע, אחת מהבעיות זה חברות ניהול פרויקטים, שהם אמנם דבר מבורך, אבל זה עוד פעם, אנחנו מתמודדים בכל ענף הבנייה הזה, באופן שוטף, עם המון כוח אדם באיכות ירודה, שמקיף אותנו, לא כי לא משלמים טוב במקצוע, זה משלמים מעולה. הם לא יודעים. הם משלמים מעולה, כי זה ענף שלא מושך את טובי המוחות. אתה יודע, אם היהודייה לא אומרת לבן שלה, אני רוצה שתהיה מנהל פרויקט בבנייה, היא רוצה שיהיה רופא. נכון. או יהיה עורך דין. זה נכון. ואנחנו מוקפים, אתה יודע, אנחנו נכנסים לפרויקטים עם תקציבים של מאות מיליונים, מאות, לא... יש שם הרבה כסף. יש שם הרבה כסף, נכון. ואתה לפעמים עולה, יש עוד פעם, זה לא מקרים, זה לא הכל כך, אבל לפעמים אתה עולה לזומים, אתה יודע, שמעלים לזום, תמיד מעלים 40 איש לזום, אתה מכיר את זה שכל זום אתה 40 איש בזום, ואתה כאילו לא, אתה יודע, אתה יושב קצת, ואתה אומר, אתה לא מבין מה הולך פה, כאילו, אתה יודע, אתה לא מבין מה הולך פה. אתה חייב להצדיק את המשכורת שלו, הוא חייב להגיד איזשהו משפט, אבל נכון, היום
מוועדות בניהול פרויקטים, פשוט נכנסו לוואקום הזה שהאדריכלים נתנו להם להיכנס לשם, וזו טעות קולסלית. עכשיו היה לי פרויקט, למשל, לא מזמן סיימתי פרויקט מאוד מיוחד, שהוא עשוי מחומרים מרוכבים, כי אני חשבתי שזה נכון באירוע הזה. בא יזם, אמר לי, עמית, אתה אדריכל, אני רוצה מפתח. אני ככה גדלתי בחול, אתה אחראי על מפתח. מה זה אומר? שאלתי אותו. אני רוצה עוד 4 שנים מפתח, אתה מנהל את התקציב, מנהל את היועצים, אתה מנהל הכל. יש לך תקציב ממני, ניפגש פעם בשבועיים, אני רוצה פרויקט מוכן. אמרתי, סוף סוף, מישהו שמבין איך מנהלים פרויקט ומבצעים פרויקט, אבל זה מגיע לנו מחו"ל, זה לא מגיע מהארץ. אני לא חושב שזה פורמט שיעבוד, זה פורמט שיכול לעבוד עם עמית מס. אני חושב שזה לא פורמט שהוא מתאים לאדריכלים. אני חושב שהאדריכלים, כדי להחזיר לעצמם את הפוזיציה שלהם, את השליטה שלהם באירוע הזה, הם חייבים לעשות ניהול פרויקט. שיקחו לעצמם אנשים מקצועיים שהם בדקו ומיינו, אבל שישבו אצלם במשרד, האדם היחידי שיודע איך לנהל את הפרויקט של עצמו. אני מכיר כמה משרדים כאלה, זה מתחיל להיות טרנד, דרך אגב, זה מתחיל להיות טרנד אני נפגשתי שבוע שעבר עם גם משרד אדריכלים לא ענק, אבל שיש להם גם חברת ניהול פרויקטים שיושבת בתוך המשרד, והם עושים את זה כ-one stop shop. מעולה, מעולה. זה אחד הפרמטרים שאני רוצה שהעתיד של המקצוע שלנו יהיה שם, שהאדריכל ינהל את הפרויקט. אתה יודע, אני אומר, אני מגמגם, כי אתה יודע, כי כשיש מישהו חזק בפרונט, שזה אתה נניח, ואתה מסוגל לעשות כזה מהלך, זה יופי, אבל אני עובד עם המון אדריכלים, ואני יכול להגיד לך שחלק גדול לא qualified. בסדר, נכון. לא, זה לא qualified, זה כמו שאתה אומר, הם מבחינתם מתכננים, הם לא מבינים תהליכי בנייה. אחת מהבעיות הגדולות בענף הזה, שחלק גדול מהאדריכלים, אתה יודע, יש לך המון שנים של ניסיון כבר, וניסיון מביא ידע, בסדר? אבל לא לכולם יש את זה, ואתה יודע איך תהליכי בנייה עובדים, אתה יודע איך בניין נבנה. הרבה מאוד אדריכלים, בעיקר צעירים שאנחנו עובדים איתם, לא יודעים איך באמת קורה הדבר הזה שקוראים לו בניין, זאת אומרת, הם יודעים איך לסרטט אותו, הם יודעים איך לתכנן אותו, הם יודעים איך להעביר לקונסטרוקטור, הם יודעים לתאם תוכניות, אבל הם לא באמת מבינים איך זה נבנה. עכשיו שאתה, ובטח לא מבינים טכני, בסדר? כי אתה על דוגמה, אתה מדבר על דוגמה, דבר סופר חשוב, אופטימיזציה של מקומות חניה, כי אתה מבין כמה עולה. כמה אדריכלים מבינים את הדבר הזה? כמה אדריכלים מדברים על לקוחות שלהם, על בואו נעשה אופטימיזציה של חניונים. שאני אוריד לך מ-6 ל-5, אתה יודע כמה עשרות מיליונים ירדו הרגע מהזה, אבל אנשים לא מבינים את זה. עכשיו אתה מסתכל על עצמך וזה בסדר, אבל הכמות אדריכלים בארץ, כן, שיודעים לבוא מפוזיציה כמו שלך, ואני הייתי סומך עליהם לבוא ולהגיד, קדימה, תנהלו לי את הפרויקט ותיתנו לי מפתח, זה ספורים. נכון, וזה באמת אולי סימפטום של הבעיה, כי עכשיו שאתה מדבר איתי על זה שבאמת רובם לא באמת מבינים את המטריה, עכשיו אני מבין למה הפוזיציה של מנהל פרויקט היא כל כך דומיננטית. ברור. כי עד שהם פוגשים אדריכל שמבין מה זה תכנון, ואיך בניין צומח מלמטה עד למעלה נכון, והחניון זה לא 45 מטר למקום חניה, זה 28, 30, יש לי עכשיו חניון שעשיתי ב-22 מטר למקום חניה. איך נכנס האוטו ל-22 מטר למקום חניה? אפשר. עכשיו, פרויקט עצום, 100,000 מטר מרובע, הורדתי מפרויקט של חניונים. אז עכשיו אני מבין את ההתמודדות של מנהלי פרויקטים, שלא מזהים את האדריכל שיודע איך עושים את זה, ואתה לא פעם, אתה מגיע להתנגשויות לא קטנות באירוע הזה מול מנהלי פרויקטים, שבאמת הכוח אדם שיושב מולך ביום יום, הוא באמת אדם לא מקצועי. הוא לא בנה, יש כאלה שאפילו לא בנו פרויקט אחד ברמה של 1,000 יחידות או 400 יחידות, ואין להם מושג על מה הם מדברים. אבל אתה יושב בישיבות כאלה בזומים כאלה, ואתה רואה שאתה... אני חושב שהאדריכלות באופן כללי זה אחד המקצועות הכי לא מתוגמלים שיש. הכי לא מתוגמלים שיש בענף הבנייה, בכלל, באופן כללי, זה לא רק בענף הבנייה, וזה מביא את האדריכלים או לבינוניות, לא להתעמק מדי בפרויקט, כי לא משלמים לי את הכמות שעות שאני צריך בשביל באמת לפרק הכל לגורמים, או להיות קומיסיונרים בשקל, שאתה מכיר את הסיפורים האלה. כן. שמחפשים. עכשיו, איך לדעתך אפשר לחנך את השוק, להכיר בחשיבות של, לא רק בחשיבות של לאדריכלות יש חשיבות בעיניי בשלוש מקומות. א', לא רוצה להגיד איקוניות של בניין, אבל כולנו רוצים לגור בבניין שנראה טוב, בניין שנראה טוב, כן, והחללים בו מזמינים שווה יותר כסף בעיניי, הדירות בו שוות יותר, ושוות יותר לאורך זמן, יותר קל לשווק אותו, כאילו יש כאן עניין של זה.
אנחנו רוצים בבניין שנראה טוב, אנחנו רוצים בבניין שמתוכנן נכון, ואנחנו רוצים בבניין שיעיל תקציבית. איך אדריכלים יכולים לגרום ליזם להבין שצריך לשלם להם יותר כדי לקבל את התוצאה הזאת? יש איזו תשובה ארוכה. פעם אחת זה מתחיל בחוזה. האדריכלים באמת לא מעריכים את עצמם מספיק, אני רואה חוזים שאני מקבל מחברות יזמיות, ואני קורא אותם, אני מאלה שקוראים חוזים. הרבה שנים אני קורא חוזים. ואתה רואה שהחוזים הם חד כיוונים דרקוניים, ברמה של זכויות יוצרים. היזם אומר, רגע, אתה יודע, זכויות יוצרים הם של היוצר, הם בחוק הם של היוצר. היוצר יכול לוותר עליהם תמורת תשלום, אבל אני תמיד מגביל את זה למגרש עצמו, לא לעוד פרויקטים אחרים. ואתה רואה יזמים שמרבים איתך על זכויות יוצרים, עכשיו, האדריכל שמוותר על זכויות יוצרים שלו, זה מדרון חלקלק, כי ברגע שהוא ויתר על זכויות יוצרים שלו, כל הסעיפים הבאים גם יפלו לו. עכשיו, אני תמיד אומר, לא לבד, יש דברים, קווים אדומים בחוזה, שאתה לא מוותר. זכויות יוצרים, שכר טרחה, כמו שאנחנו מכירים, השכר טרחה, השעות והשכר עלה בצורה דרמטית, הרי כל השוק הזה בשנים האחרונות צמח בצורה מסיבית. עבר לבים, עבר להכל, עבר לבים, וגם הביקושים גדלו, בשנים האחרונות גדלו בצורה יוצאת דופן, מה לא גדל? העיריות עם אותו כוח אדם. נכון. לא גדלו, לא הוסיפו תקנים, לא הוסיפו עוד פוזיציות, אתה נתקע באותם בוחני רישוי, ובאותם שיש אנשים מועטים לכל כזה תחום. לא גדל, השכר טרחה לא עלה משמעותית, כל השוק הזה צומח ועולה, מחירי הדירות, המחיר דירה למטר עלה בצורה דרמטית, יש מחרות שזה... עלה וירד, אתה יודע, אנחנו... כן, אבל לדעתי זה זמני, כי השוק הזה דורש, ויש צורך, ויש עלייה, ויש צמיחה פנימית, אבל המחירה עלו ל-60, 70, 50, 40 אלף שקל למטר, שפעם דיברו על 22, 20. נכון, 20 היה יקר. הכל צמח, חוץ ממה, השכר טרחה של אדריכלים, שהוא נשאר מאוד מאוד יחסית נמוך, ושעות עבודה קפצו פלאים. היום כל דבר, כל אירוע, היום להוציא יותר בנייה, היום אתה בא יזם, אתה שואל, כמה זמן להוציא יותר בנייה? שנתיים מינימום. נכון. שנתיים זה רק היותר בנייה. בלי כל התוכניות ייצוב, שהפילו עוד איזשהו אירוע חדש של הספר. ושולחן עגול. שולחן עגול, ואתה היום תכנון של פרויקט כזה, אתה מלווה כזה יזם, 4-5 שנים. תפרוס את הסכום הזה ל-4-5 שנים, תראה שאתה מפסיד כסף. נכון. עכשיו, אדריכלים, אסור להם, קו אדום, זה חוזה. אסור להם לוותר על שכר הטרחה שלהם, שיקחו את השעות שלכם. תראו כמה שעות עושה לכם לתכנן בניין. היום בבניין ממוצע, 3.5, 4,000 שעות בתכנון מינימום. מינימום. שעת משרד, כולנו יודעים מה זה שעת משרד. שכירות, זה... הוצאות, תקורות, מזכירה, יש שעת משרד. תכפילו את זה כבר שעת המשרד שלכם. תראו שאתם בכלל, אתם לא בכיוון. לא בכיוון. עכשיו, הרבה אדריכלים באמת מממנים את הפרויקטים של עצמם. תקשיב, אני מכיר אדריכלים שראיתי תמחורים שם, ואמרתי, אתם עובדים בשכר מינימום. אמרתי להם, הייתם הולכים למקדונלדס, זה היה לכם יותר משתלם. נכון. והכל על להיות בעשייה, אבל עשייה זה לא מעניין. פעם עבדתי אצל משרד אדריכלים מאוד ידוע, וכל בוקר הבעלים אומר לי, עמית, בוא רגע. מה התפקיד של מפעל תנורים לעשות? מפעל תנורים, מה התפקיד שלו? בהתחלה הייתי שואל לעצמי, מה הוא רוצה ממני? מפעל תנורים. מאיפה הגעת למפעל תנורים? באמת אחרי תקופה, הבנתי, אמרתי לו, כסף. מפעל תנורים בסוף צריך לעשות כסף. גם משרד אדריכלים צריך בסוף לשלם משכורות, ולהחזיק מערכות מאוד מורכבות, ויקרות, אתה חייב לתמחר את הפרויקט שלך כמו שצריך, ולעמוד אחרי זה, ולא לוותר. אני רואה חוזים של אדריכלים, שעד היתר בנייה, זה שלב מאוד חשוב בתהליך הזה, הם מקבלים 20% מהפרויקט. מהשכר טרחה, 25% מהשכר טרחה. תגידי, אתם לא מבינים מה אתם עושים. רוב העבודה שלכם זה לקבל את היתר בנייה. אתם בהיתר בנייה צריכים להיות ב-45%, 50% מהשכר טרחה. הם בתמחור כל הזמן, far away מכמות העבודה שהם משקיעים. אז זה אירוע שלמשל אנחנו מאוד צריכים להקפיד עליו, וחוזים, תמחור נכון, ולעבוד מול הוועדות, שזה אירוע מאוד מאוד מורכב. הוועדות זה הבעיה, כי גם אין כוח אדם, וגם הכוח אדם הזה קשה, וגם, כמו שאתה אומר, הלחץ עליהם עולה ועולה ועולה ועולה, ואין עוד כוח אדם, זאת אומרת, זה אותם אנשים, כמו שאתה אומר, שבודקים, שאם הם בדקו, סתם אני אומר, 100 היתרים בשנה, אז הם בודקים 400 היתרים בשנה, אבל זה אותו בן אדם, אתה יודע. בדיוק. עכשיו, שאלת על תיעוש, איך אני יכול לעזור? נכון. ליזם, לשפר את איכות התכנון ואת הבניין שלו. אני צריך סיפור מאוד מעניין. לי הפרויקט עם חברת וייבוקס בבת ים,
מגדל מגורים, בדרום בת ים, ממש די על קו המים, ואתה יודע, מסביב בנו שם מגדלים, חלקם היה ברנוביץ' משולב עם עוד משהו, אבל זו הייתה הסביבה להתעסק איתה, אני חיפשתי משהו אחר. כדי להיות קצת, לא להיות אנונימי, כי בסביבה של הברנוביץ' אתה נשאר אנונימי וזה נורא, אני לא יכול לסבול את זה, את האירוע הזה. וחיפשתי תשובה איך אני פותר את האירוע הזה. והיום אני יודע שהכסף נמצא לא אצל האדריכל ולא אצל המנהל פרויקט, הכסף היקר זה הביצוע. זאת אומרת, ככל שאתה חוסך לקבלן מבצע זמן תקורה באתר, אתה חוסך מיליונים. חודש של קבלן מבצע, זה יכול להגיע לעשרות מיליונים. נכון. פרויקטים גדולים זה עשרות מיליונים. נכון. ישבתי עם עצמי וחשבתי מה הדבר, איזה סטרוקטורה היא הכי מהירה היום לביצוע בשוק שלנו זה משרדים, זה פרויקטים יחסית מאוד פשוטים, ברוטו נטו, נכון. מעטפת מטפסים בבניין, גם אתה תראה, זה כמו, זה אף, אתה עולה עם שלד, אתה מצפה בדיוק, ולא צריך פיגומים, ואתה רץ למעלה, אמרתי, רגע, למה שלא יעשו מבנה מגורים כאלה, מקירות מסך למשל? בזמנו זה היה לפני 6 שנים, היו 2 כאלה בתל אביב, ופריים לוקיישן. כי קירות מסך זה הרבה יותר יקר מגמר אחר, אבל מצד שני, זמן העבודה מתקצר משמעותית. אני ישבתי על הרעיון הזה, לקחתי רביט, שדרך אגב זה הגיע לארץ, מי שלא יודע, איתי ועם גיל גבע לפני 13 שנה, אנחנו ראשונים, כן, גיל פנה אליי לפני 13 שנה, אמר, עמית, נמאס לי מהבלגן הזה, אני רוצה לעבור לשיטה חדשה. נספר זה בהמשך, כן. ישבתי על הרביט, והצלחתי להוכיח שאנחנו בונים את הפרויקט הזה בפחות 8 חודשים באתר. ממש בניתי את הפרויקט עם לוחות זמנים, הוא התרומם עם המעטפת שלו, וייבוקס ראתה, אמרה וואלה מעניין, אבל צריך שהקבלן יגיד מעניין, זה לא מספיק. ישבנו עם תידר, שזו חברה מאוד רצינית וראוי לעבוד איתם, אמרו וואלה, עובד, חסכנו 8 חודשים באתר. קיר מסך, בבת ים, לפני 6 שנים, מגורים, לא היה כזה. נכון. לא היה כזה, כי התקורות, זה עולה משהו כמו 1,100 שקל למטר מרובע רצפה, יותר מכל פרויקט, כל שיטה אחרת. אבל מה זה מתועש? באמת הפרויקט הזה, אם אתם מכירים אותו, פרויקט עם גוון זהב, הוא משתנה עם השמש והירח, והשמש והעננים לירוק וזהב, יש למטה קופסה שחורה, באמת הוא נגמר, הייתה הצלחה פנומנלית בשיווק, פרויקטים ליד, כמו קרן פייר, שבנו ליד, בחרו ב-25, לא רק שזה היה מתועש, גם בחרו את זה ב-35,000 שקל למטר. זאת אומרת, התיעוש הזה גרם לכולם להיות מרוצים. לערך. התיעוש גרם לערך. ערך ששווה זהב. נכון. זה שווה זהב, וזה אחד ההצלחות הגדולות של וייבוקס, חברה נדל"נית, ושלי כאדריכל. אני חושב שבכלל, באופן כללי, תיעוש זה הצלחה, לכולם. זאת אומרת, כאילו, אתה יודע, גם כשאנחנו מסתכלים בעולם, עובדים במודולים מתועשים. זאת אומרת, עכשיו, זה מה שיפה גם בכל הנושא של התיעוש, שזה כמו במקרה הזה שאמרת, זה לא עוצר את החזון האדריכלי. זאת אומרת, לקחת מערכת שהיא מתועסת, שבאה מעולם המשרדים, שבאה מעולם הלבנות מהר, ויצרת, הבניין הזה הוא באמת אייקון. הוא אייקון בבת ים, שעד היום כולם מדברים עליו, הוא רפרנס פוינט לכל המבנים על ידו, ועשית את זה תוך שימוש במערכת שבא מהעולם המתועש, ולא custom made, ואני חושב שזה... זה יצא מהקופסה, אבל היה פתרון טכני, כלכלי, אחרי האירוע הזה. אתה חייב תמיד לספר סיפור טכני וכלכלי, גם נגיד בלו, אף אחד לא יודע, בבלו, זה לא היה פרויקט מתועש, יצאנו למכרז, נכון. עם בטון אדריכלי, עכשיו מי יודע מה זה בטון אדריכלי, לך תסביר מה זה בטון אדריכלי, לך תצק עכשיו בטון, תבניות, באתר עם סגרגציה, אלוהים ישמור. באמת באיזשהו שלב, שהגענו לשלב של החלטות, אמרתי, רגע חבר'ה, אני לא מוכן, יש פה טעות, אני רוצה פתרון אחר. ואני מצא לכם פתרון אחר, בואו נעשה את הכל מפריקסטים. הבניינים הם בניינים אחידים, שזה יתרון עצום לחזרתיות, לאלמנט מתועש, ואני חושב, זה אותו עיגול, אותם קומות, אותו רדיוס, בואו נתעס. בטון חשוף, אדריכלי, לבן, אפור, מה שאתם רוצים, אבל בואו נתעס. גם הקירות וגם הרינגים, יש שם הרינגים עגולים, בואו נתעס אותם. עכשיו תבניות, אמרו, רגע, אז בואו נתמחר את זה. מה קרה? האביזר תלייה, שהוא מנרוסטה, כי אנחנו ממש על הים, היה מאוד יקר. רק האביזר תלייה, אלמנט תלייה הזה,
דרך אגב, זה גם פוגע על השיטה שלכם, דרך אגב, נכון. אני חושב על זה עכשיו בזה. האביזר קנייה עצמו עלה 450 שקל למטר. עכשיו, תוסיף את החומר, זה הגיע לשם ל-900 שקל למטר, אמרו, אין לנו תקציב לזה, חבר'ה, זה לא יעבוד. רגע, זה קולע בול למערכת שלכם, בלי נכון. שחשבנו על זה. אמרתי, רגע, אין בעיה, בוא נחשוב רגע איך פותרים את האירוע הזה. אבל אם בואו תראו מה אנחנו נוותר על אביזר קליעה, זה שעולה 450 שקל לרוסטה או על הים, נוותר, לא צריך אותו. אני מבקש מכם דבר כזה, אני רוצה שאת הפיריקס, תכינו לי ליציקה כנגד, אמרו לי, מה זה יציקה כנגד? כנגד הבטון. עכשיו אני אדריכל, אתה יודע, אני אומר, חבר'ה, מה זה יציקה? אני רוצה שזה יהיה תבנית עם קוצים, שימו לי אותו על התבנית ותצקו כנגד, תקשרו אותו לרצפה ותצקו כנגד, נגמר הסיפור, לא צריך אביזר. אז זה וקסמן גומברי, אמרו לי, בוא נחשוב על זה. חזרו אחרי תשובה עם מה אמרו, גו, צא לדרך. ודרס איז היסטורי, זאת אומרת, נכון, כל זה הבניין, החשיבה מחוץ לקופסה, היא זאת שמביאה להצלחה, וזה עוד דוגמה, אתה יודע, נפלא. וכל מה שאתם רואים בבלו, זה לא תלייה יבשה, נכון, זה יציקה. יציקה כנגד, בדיוק, כמה כמו זה שאנחנו פשוט, עושים באקורול, אותו דבר, אותו מערכת בדיוק. say no more, זה טוב. אירוע. אנחנו נמשיך בפעם הבאה, נראה לי שיש לנו עוד איזה שעתיים לדבר פה, אבל זה, אתה יודע, השעון מצפצף.